קוראים רענן ואני פסיכולוג תעסוקתי. החלטתי להקים את צ'קמי לאחר הרבה מאוד שנים של ניסיון, וראיתי שיש צורך, ראיתי שיש מצוקה. הרבה חבר'ה צעירים לא יודעים מה לעשות, מה ללמוד ואיך לתכנן את הקריירה שלהם. בין השאר גם ראיתי את זה בקרב הילדים שלי. ואז הקמתי את צ'קמי. צ'קמי מבוסס מצד אחד על הרבה מאוד ניסיון שצברתי לאורך השנים בקליניקה שלי, בעבודה עם חבר'ה צעירים. מצד שני, הכלי הזה מתבסס על שימוש, אני חושב, מתוחכם במערכת מידע באינטרנט, והצ'קמי מבוסס על התפיסה התיאורטית שפרופסור דן אריאלי מייצג אותה, שבאה ומדברת על זה שאדם צריך לקבל החלטות רציונליות וצריך לנהל את החיים שלו לאור מטרות ויעדים. אז אנחנו בצ'קמי עוזרים לאנשים, משלבים את כל הכלים האלה ביחד, עוזרים לאנשים להגדיר לעצמם את המטרות שלהם בחיים, ואנחנו עוזרים להם לגבש את מסלול לימודים המתאים להם. זה צ'קמי.